השם, שיפוס נבש אישית הוא ישם, שאין ושבט אומנין ומייטו, יש תשבר פייאטור ומייטו, יש פבש מטוריטור, תו ישם, שפן מריה ורק תו ישם, שנימור צעים ויאט ומייטו, יש תשעד אמין ונאט ומייטו, יש פבט שני סכימה. מילאוי קטיבר איסוי, Nimeni nu este ca tine, Doamne. Aleluia. Nimeni nu e ca tine, Iisus.